ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, מאצטדיון טדי בירושלים, הקפואה ביתר ירושלים מול מכבי חיפה. זה המשחק שסוגר את המחזור ה-23 בליגת הבורסה לניירות ערך. משחק עם הרבה משמעויות. מכבי חיפה רוצה לסגור פערים מהמוליכה מכבי תל אביב. ביתר ירושלים גם היא רוצה להיצמד לשתי הראשונות עד כמה שניתן. אלי מוחמד מחזיר לאטה, אטה בועט, אין שם מספיק עוצמה בביתה, אבל איום ראשון לעבר השאר. מוחמד מריץ יפה את ממן, צריך למסור את זה בנגיעה, זה מה שהוא עושה. אטר מגיע אל הכדור, אטר יחפש את השאר, לא, הוא מבשל את זה לאזולאי, וזה כמעט 1-0 לביתר ירושלים. התקפה נפלאה ששני שחקני הרכש נותנים בה את הטון, ממן ואטר. קודם כל אלי מוחמד עם מסירה מופלאה לתנועה של ממן. אלי רנטר לא מצליח להקים את מבוק על הכדור, אבל הוא מיד רואה את שלומי אזולאי נכנס בין הבלמים, שם לו כדור על מגש. נבדל של אזולאי, הוא מוריד את זה יפה למוחמד, מוחמד נופל ברחבה, ורן שרייבר מצביע על הנקודה הלבנה. וואו, הרד עושה הכל כדי לא לגעת, אבל נותן לו ברכייה קטנה, לא? הרד לא הזיז את הרגל לכיוון הכדור, מוחמד די נתקל בו בקפיצה, עם הספקות וזה לא מוחלט. הולכים עם השופט? עם השופט. אתר! פנימה! ירושלים, אלירן עטר. ביתר ירושלים 1, מכבי חיפה 0. אלירן הגיע והגיע טוב. סייסבורי, נראה איך מכבי חיפה תגיב. בינתיים קונטה יוצא קדימה. ביתר עכשיו תנסה להגדיל את התוצאה. שלומי אזולאי, ממן דוהר בשמאל, אזולאי הולך לבד, והנה פלומה, והנה ג'וש כהן מציל את מכבי חיפה מספיגה נוספת. חנן ממן לא מצליח להעלות את ביתר ל-2-0, וזה כשאתה 4-2 צריך להסתיים בשער. הנה וירצחוט לאשכנזי, מחזיר את זה להולנדי, הנה כדור ארוך, אברטסקה מצליח לגעת ראשון, ועדיין בתוך הרחבה, והנה פנדל גם למכבי חיפה. פנדל, הוא בא להשתלט, והוא משתלט עם היד. ועכשיו שרי ינסה לעשות את מה שאלירן עטר עשה, ולהכניע את איתמר ניצן ולהחזיר את מכבי חיפה למשחק. שרון שרי, וניצן עודף לקרן. איזו עדיפה גדולה, איזו עדיפה גדולה. ניתן את הקרדיט לשוער, כי הוא באמת נתן פה זינוק מרשים ביותר. אלי מוחמד, שלומי אזולאי, תראה את קונטה עכשיו, חלוץ מרכזי. אזולאי בוחר באטר, אטר אוהב את הבלטה הזו, בועט! וכמעט כובש את השני שלו, הצלה גדולה של ג'וש כהן. ועכשיו מבוקה עם הכדור. הנה נגיעה ראשונה של דולב חזיזה. כבר הוא מקביע כדור לתוך הרחבה, וקונטה כמעט כובש בבולה לשער הלא נכון. אתר מוריד טוב למוחמד, מכניס בין שניים, נהדר. ממן ממשיך את זה, תראו את ביתר ירושלים, איזה כדורגל היא משחקת. אתר, כל הדרך, הנה המסירה לקונסטנטין, שהולך על בעיטה מזווית קשה, ואני שואל אותך, אומרי, למה אתר לא בעט? ולמה קונסטנטין לא נותן רוחב? איזו התקפה, אתר נראה כאילו גדל בביתר ירושלים. קריאה, בועט, ג'וש כהן עודף, וגם מגיע אל הריבאונד. וואו, היה נדמה שהעדיפה הראשונה ככה לא מספיק טובה. משמיט ומתקן טעות גדולה שלו. השמטה שלא צריכה לקרות לשוער במקום כזה. דולב חזיזה, כדור טוב, שרי מפציץ בשמאל ועכשיו בימין. קונטה חטף שם את הכדור, והנה עוד בעיטה, ואיתמר ניצן מתופף ומציל מחזיזה שער שוויון, וחזיזה עושה תנועות לקהל הירוק. קדימה, תתעוררו. חזיזה
חזיזה. בואו נראה את מכבי חיפה. הנה כדור טוב לשרי, מוריד אותו לאשכנזי. הנה ההזדמנות, הכדור למשקוף! וביתר ניצלת שוב. איזו בעיטה אדירה של יובל אשכנזי, הוא כבר הכניע את ניצן, אבל משקוף השער מונע כאן שוויון גדול לזכות חיפה. והנה הכדור לעבר עלי מוחמד, והנה פלומה מהאוויר, זה חוזר לפלומה, והוא בועט את זה החוצה. אשכנזי, שרי, סללי, מבוקה, הנה הזדמנות לשער שוויון! שואה! עוד הצלה גדולה שם, שרי תמר ניצן יחד עם ורדסקה. ביתר מסרבת לספוג, ירדן שואה כמעט כובש כאן שוויון דרמטי. ואין הגנה עכשיו למכבי חיפה. פלומה עכשיו לנסה ללכת כל הדרך. אדרי משמאל, תמיר עדי מימין, פרדי פלומה. יואו, איזו הצלה גדולה של כהן. הפעם הוא עשה נכון, צריך פרגן, בעיקר לשוער של מכבי חיפה. חולק עליך, בשלושה על שניים אין נכון לבעוט מ-18 מטר. האם מכבי חיפה תצליח לייצר עוד מצב הפקעה? או שהיא תספוג בכוח את ה-2-0 מפלומה? ורד! לידיים של כהן. תשמע, זה לא יומן. כמה הזדמנויות לכיבוש. ומה עכשיו? שתי מכות. רדי פלומה, לידן ורד. וכאן החזרת כדור מצידו של אופרי ארד לג'וש כהן. איזו רשלנות. יש שם גם את עידן ורד וגם את קונסטנטין. זה יהיה פלומה, וזה 2-0 לביתר! פרדי עושה את זה! וביתר ירושלים מנצחת את מכבי חיפה! אוחנה חוגג! מושיקו חוגג! וכל ירושלים צהלה ושמחה. ביתר מנצחת וגם אוהדי מכבי תל אביב שמחים עכשיו. הצדק נעשה. מכבי חיפה 3 פעמים קיבלה הזדמנות השנה לצמק את הפער, והיא כושלת בכולם, ולא מפקיעה אפילו שער אחד לרפואה ברגעים האלה. זהו זה! מסתיים לו ערב ענק בירושלים. ביתר מנצחת את מכבי חיפה ועושה את העבודה.